מכבי נתניה לא זוכרים מתי בפעם האחרונה הם מסו את עצמם מתחת לקו האדום. הקהל כבר מאבד סבלנות ומניף היום שלטים נגד המאמן והשחקנים. את קריית שמונה כל זה לא מעניין, והיא מכוונת רק למקום אחד, לפלייאוף העליון. טסבסקי עכשיו מקבל חזרה, עידו לוי לא מצליח שם לשמור עליו, גם לא ירין חסן, מטוביץ' מוצא נהדר, עכשיו ההזדמנות של אבו חצרה, והכדור הזה בסופו של דבר מורחק, הרבה מאוד בלגן בהגנה של מכבי נתניה, אבל אבו חצרה לא מצליח להבקיע ממצב טוב. סולליך מגביה, עכשיו הנגיחה, הנה הכדור ברשת. זו הייתה רק שאלה של זמן, קריית שמונה פשוט יותר טובה ממכבי נתניה בדקות האחרונות. סולליך עם ההגבהה, שמעון אבו חצרה לבד לגמרי בהגנה של נתניה, נוגח פנימה בקלות, דקה שלישית, 1-0 קריית שמונה. שבחון עכשיו רוצה טוב את אורי שטרית, ההגבהה לתוך הרחבה, סבא ינסה להגיע, נוגח פנימה, 1-1. אחמד סבא, גבירותיי ורבותיי, חוזר לליגת העל, אורי שטרית עם ההגבהה, אחמד סבא כובש ורץ לבקש מהקהל, עזבו את הקריאות, תתפטר, תתפטר למאמן, תתרכזו בלעודד אותנו, 1-1. צ'רן מוסר לחטיב, אחמד סבא עושה את התנועה, אין שם נבדל, סבא! ניסה לתת צ'יפ קטן מעל דני עמוס, אבל דני עמוס קרא את המהלך הזה, הזדמנות טובה למכבי נתניה, מסתיימת בלא כלום. הנה ההזדמנות של קריית שמונה, רוחב! הכדור הזה ברשת! איזו טעות בהגנה של מכבי נתניה, וזה מאפשר לסולליך לעלות את קריית שמונה ל-2-1. קריית שמונה לא פתחה טוב את המחצית הזו, נתניה תקפה ויזמה, אבל קריית שמונה יותר תכליתית והיא עולה כאן ל-2-1. סולליך, עכשיו זהו סולליך באגף הימני, צריך להגביע את הכדור לתוך הרחבה, זה מה שהוא עושה, והנה השלישי, מכבי נתניה מתפרקת. שיתוף פעולה יוצא מן הכלל בין סולליך לאבו חצרה, ועכשיו הקבוצה של טל בנין בברוך, האמת גם המאמן שלה כבר מבין שמהמשחק הזה לא תבוא הישועה. נתניה מפקירה את ההגנה שלה, וסולליך יכול להעלות את המאזן שלו לשניים, עדיין סולליך! עוד שער לסינטיהו סולליך שחוגג על מכבי נתניה עם בישול ושני שערים, מכבי נתניה מתרסקת, מתפרקת, כל מילה שתגידו אתם צודקים. אולי עכשיו נראה משהו מנתניה, כן! צ'רן מקבל כדור מקובי דג'אני וברגל שמאל מצליח טיפה להמתיק את הגלולה המרה, מכבי נתניה מצליחה לצמק 4-2. שבחון שולח טוב עכשיו את אחמד סבא עם ההגבהה פנימה, דג'אני 4-3. נתניה חוזרת, אבל זה באמת באמת מאוחר מדי. קובי דג'אני עם הנגיחה, אחמד סבא עם הבישול, קריית שמונה מנצחת, וזו התמונה שאולי מספר את הכל. כל כך הרבה מאבטחים על הספסל של מכבי נתניה, שומרים שם על טל בנין כדי שהאוהדים הזוהמים לא ינסו חלילה להתקרב למאמן של נתניה. 4-3 לקריית שמונה, נתניה בברוך.